וברכה לכל הצופים. אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתה, תוכנית אתכם הצופים על השבת הקדושה, שמירת השבת, איך נוכל לשמור את השבת. יש כאלה שזה יותר קשה להם, יש כאלה שזה פחות קשה להם, אבל כבר אמור רבותינו, לפום צערי הגרה, ככל שקשה יותר לאדם, אז יש לו יותר שכר על זה, וכך אנחנו זוכים יותר להתקרב לקדוש ברוך הוא. סיפור מדהים שראיתי על הנושא הזה של מה אדם יכול לזכות בזכות שמירת השבת, ומה חלילה להפסיד בזכות שהוא, בחובת זה שהוא לא שומר את השבת, אפילו שלא בכוונה אם הוא היה אשם בדבר. הסיפור הבא ילמד אותנו את הדבר הזה. היה יהודי חסיד, צדיק, מדגדג במצוות, מדגדג בשמירת שבת, שיום אחד קרה לו מקרה מאוד לא נעים. בליל שבת, בזמן הקידוש, הוא בא לקדש, נופלת עליו תרדמה עמוקה לחלוטין, אי אפשר להעיר אותו עד הבוקר. בני הבית בפעם הראשונה חשבו שהוא התעלף. הלכו, ניסו לשפוך עליו מים, עד הבוקר לא מתעורר. טוב, אמרו, שבת אחת קרה, אולי איזו חולשה מסוימת תקפה אותו. אבל הדבר הזה התחיל לחזור על עצמו שוב ושוב. עוד שבת ועוד שבת. הוא בא לקדש בליל שבת, פתאום נופלת עליו תרדמה עמוקה, לא יכול לקום, לא יכול לזוז עד הבוקר. הלך אותו חסיד לרב שלו, לאדמור שלו, אמר לו, רבנו, מה קורה פה? מה קורה פה? השבת לא רוצה אותי, מה קורה פה? אמר לו אותו אדמור, דע לך שאתה חיללת שבת, בגלל שחיללת שבת, השבת תובעת את אלבונה ממך. אמר לו אותו חסיד, אני חיללתי שבת, אני מדגדג כל כך בשמירת השבת, גם בלענק את השבת, גם בלשמור את השבת, זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, את שתיהם אני עושה בצורה הכי מודרת, וטובה שיוכל להיות, אני מחלל שבת? אמר לו האדמור, זה מה שאני רואה, ואני יודע גם במה חיללת השבת, לך, תפשפש, תבדוק ותראה שזה אכן כך. הלך אותו חסיד, סיפר לבני ביתו את העניין, אמר להם, ריבונו של עולם, מה אני מחלל שבת? עד כדי כך שהשבת לא רוצה אותי, לא רוצה שאני אקדש את השבת? אמר לו, הבן אבא, אני ברשותך, חלילה שלא תיפגע ולא תעלה, ואם תרשה לי, אני אגיד לך. אמר לו, כן, ודאי תגיד לי. אמר לו, אני זוכר באחד מליל השבתות, שאתה קמת באמצע הלילה, היה חושך מוחלט בכל הבית, ואתה רצית לשתות מים, ושכחת שיום שבת, הלכת, לקחת את הגפרורים, הדלקת את הנר, הוצאת את המים הקרים, שתית, קיבית את הנר וחזרת לישון. בבוקר קמת, כי לא היה כלום. שום דבר. אתה לא זוכר כלום. אמר לו, אבא, כן, ככה היה? אמר לו, כן. לא רציתי להעיר לך, לא רציתי לפגוע בך, לא רציתי שתרגיש לו טוב, סוף סוף זה דבר שנעשה, אבל זה מה שהיה. הלך בחזרה אותו חסיד לאדמור שלו, אמר לו, כן, בדקתי וראיתי שנכון, אכן חיללתי שבת, אבל זה היה בשוגג, שכחתי שיום שבת, הדלקתי נר, קיביתי, לא ידעתי שיום שבת. אמר לו האדמור, אתה לפי הדרגה שלך, השבת טובעת את אלבונך. אתה בדרגתך היית צריך יותר לשים לב לשבת, ולא להשיח דעת מהשבת הקדושה. יותר לחשוב על השבת, לא היה קורה לך את הדבר הזה. אתה קצת תסחת דעת, ולכן הדבר הזה קרה לך. ביום כיפור זה לא היה קורה לך הדבר הזה, לקום ולשתות באמצע הלילה. כיוון שביום כיפור אתה כולך אחוז חלחלה. השבת הקדושה בשמירתה, זה גם צריך להיות ככה, כולך בוער, חלילה לא להגיע למצב של חילול שבת. אמר לו, טוב, מה התקנה שלי עכשיו? אמר לו, בינתיים אין לך תקנה? מתי תבוא תקנתך? אם יבוא לידך ניסיון גדול מאוד של חילול שבת, ואתה תעמוד בניסיון הזה, אז השבת תחזיר לך את הכוחות, ובחזרה תרצה אותך, ולא תיתן לך את העייפות הזאת שנופלת עליך כל ליל שבת. טוב, היהודי הלך, מחכה לניסיון שיבוא לו. אותו יהודי, אותו חסיד, עבד, היה לו מין תחנת כמח, שהוא היה חוכר אותה מעת הפריץ. זה היה נוהג שבזמנם, על הפריץ היה לו כל מיני תחנות כמח, שהוא היה מזכיר אותם ליהודים. הוא היה חוכר את התחנת כמח, סוחר את התחנת כמח מעת הפריץ, ומשלם לפריץ סכומים יפים, סכומים סודרים. כל השבוע עובד, בשבת התחנה נחה. אף על פי שישנם אנשים, גם יהודים, שאומנם לא היו עובדים בשבת, אבל את יום השבת היו מוכרים לגוי. כל השבוע אנחנו עובדים. בשבת מוכרים את כל השבתות של השנה לגוי שיעשה מה שהוא רוצה עם התחנה. יש איזה היתר בהלכה לדבר הזה, כמובן צריך לראות את כל ההיבטים, מתי מותר, מתי אסור, יש איזה בסימן רשמם ד'
סעיף וו כמדומני על הנושא הזה של להזכיר את, את כל ימות השבת של השנה לגוי כדי שהוא יעבוד בהם. היהודי הזה לא רצה לסמוך על היתרים האלה, אמר בשבת התחנה לא עובדת. יום אחד הפריץ קורא לו, הוא אומר לו, תשמע, אני רוצה להגדיל את כל התחנת קמח פה שיש, אבל כדי שההכנסות גם יגדלו, אני חייב גם שיעבדו בשבת. תעשה כמו כל החברים היהודים שלך, שבשבת הם מזכירים את התחנה לגוי, גם אתה תעשה, וככה יהיה יותר תפוקה של קמח בתחנה, ויהיה יותר רווחים לי, גם לי וגם לך. אמר לו היהודי, לא, אני לא מוכן. אמר לו הפריץ, מה, למה אתה לא מוכן? כל החברים שלך ככה עושים. אותו יהודי הרגיש באותו זמן, שאף על פי שיש לו פה איזה היתר הלכתי לעשות את הדבר הזה, אבל מכיוון שעד היום הוא נהג בפרישות, בחומרה לא לעשות, הוא הבין שזה הניסיון שעכשיו משמיים מנסים אותו. אמר לפריץ, לא, בשום פנים ואופן לא מוכן. אמר לו הפריץ, תשמע, אני נותן לך זמן חודשיים. אם אתה משנה את הדעה שלך, מוטב. אם לא, מבחינתי החכירות נגמרה, אני מביא לפה מישהו אחר. אין בעיה, אמר ליהודי. אחרי חודשיים קרא הפריץ ליהודי, אמר לו, מה החלטת? אמר לו, בשום פנים ואופן. אני עד היום שמרתי את השבת בדקדוק, אני אמשיך לשמור אותה בדקדוק, ואני לא מתפתה ולא מפחד משום איומים ושום נושאים כספיים. אמר לו הפריץ, אם ככה, נגמר העסקה בינינו, לך כל טוב, אני מביא מישהו אחר. הלך יהודי לבית, ומצב הכלכלי שלו גרוע, אין לו פרנסה, בני הבית רעבים. הגיע ליל שבת, הוא חשב לפחות שבליל שבת הזה, אחרי הניסיון הגדול שהיה לו שהוא עמד בו, לפחות עכשיו הוא לא ירדם. עוד פעם נרדם בקידוש, מתעורר רק בבוקר. יום ראשון מיד בבוקר הלך לאדמור, אמר לו, מה? עשיתי את הניסיון הגדול של החיים שלי בשביל השבת, אני ומשפחתי יושבים ברעב, למה? השבת לא מחזירה לי. אמר לו אדמור, ישועתך קרובה לבוא, בבת אחת. גם השינה בשבת תבוא לך ישועה, וגם הפרנסה. אותו פריץ שהזכיר את התחנת קבח לאנשים אחרים, נחל אכזבה מאוד גדולה. התחילו להיות כל מיני שיבושים בתחנת הקמח. פעם עובד, פעם לא עובד. רווחים, לא משהו. לפעמים גם יש הפסדים גדולים. הפריץ הבין שהוא עשה כאן טעות חמורה עם היהודי. הוא לא היה צריך לפגוע בפרנסה של היהודי בגלל האמונה שיש לו בשבת. הלך וקרא ליהודי, אמר לו, אני ממש מבקש את סליחתך, עשיתי טעות חמורה, תחזור לפה, הברכה שלך פה בימות השבוע שווה גם לך וגם לי, מה שאתה רוצה תעשה עם שבת. ואז היהודי חזר, נהיה לו ברכה פי שני בכסף, וגם השבת מחלה לו, כמו שהוא עמד בניסיון של השבת, קידש בליל שבת, בלילי שבתות, כל ליל שבת בשמחה, ואכל עם בני ביתו כטוב ליבו וליבם. מה אנחנו רואים פה? אדם שמתאמץ בשביל השבת, השבת מחזירה לו. השבת היא מקור הברכה, ולכן אסור לאדם לחשוב חלילה שבגלל שהוא שומר את השבת, אז הקדוש ברוך הוא כביכול יחסיר לו מפרנסתו, חס וחלילה. אם אדם לא ישמור את השבת, אז יש מצב גדול מאוד שהשבת תסלק את הברכה שלה, הקדוש ברוך הוא יסלק את ברכתו ממנו. שמירת השבת רק מביאה ברכה וטובה לאדם, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. היום בעזרת השם נתחיל דיני בורר. דיני בורר הם דינים ארוכים, מסועפים, עם המון דוגמאות. אנחנו נשתדל לעמוד על הכללים ועל הדוגמאות, ומי שבעזרת השם יעקב אחרינו בכל התוכניות הבאות עלינו טובה, ישכיל להבין בדיוק איך אוכלים בשבת. אחד מן המתי תוות מלאכות שהיה במשכן זה דיני בורר. בתורה לא כתוב לא תברור. בתורה כתוב לא תעשו כל מלאכה ביום השבת. מה זה לעשות מלאכה ביום שבת? לא כתוב מה זה. אבל מה כן כתוב? כתוב לא תעשו כל מלאכה ביום השבת. איזה מלאכה? התורה לא אמרה לנו. אבל התורה הסמיכה לשמירת השבת את עשיית המשכן. לומר לך שהמלאכות שהיו במשכן הם אלו מלאכות שאסורות בשבת. למתת אבות מלאכות שהיו במשכן הם המלאכות שאסורות בשבת. כך דיני התורה לומדים מקש אחד מהשני. במשכן היה בורר. אז לכן אחד מלמתת אבות מלאכה זה אסור לברור בשבת. מכיוון שבמשכן היה דבר של בורר, שהיו צריכים לברור את כל התבועה, חיטים וכדומה, אז לכן זה אסור לעשות בשבת. אבל, בכל זאת צריכים לאכול. צריך לדעת קודם כל שבורר נאמר לא רק במאכלים, גם בבגדים ובכלים ובספרים, גם נאמר בורר, כמו שנעריך על זה בעזרת השם בהמשך, או תוכניות זאת, תוכניות הבאות. מה כן מותר בבורר? כדי שיהיה מותר לאדם לברור בשבת, צריך שזה יהיה צורה של אכילה. צורה של השתמשות, לא צורה של מלאכה. התורה בשבת לא רצתה שנתעסק בדברים שהם מלאכה, דמוי מלאכה. דברים שהם צורת השתמשות, צורת אכילה, התורה לא הגבילה אותנו. התורה רוצה שנוכל בשבת. התורה צוותה אותנו להתענג בשבת. כדי שיהיה מותר לאדם לברור בשבת, צריכים שלושה תנאים. א', אוכל מתוך פסולת ולא פסולת מתוך אוכל. אם יש לאדם בצלחת, למשל, סלט,
והוא שחט לימון על הסלט ויש עכשיו גרעינים על הסלט, אסור לו להוציא את הגרעינים מהסלט, כי הוא מוציא פסולת מתוך אוכל. אלא אם כן הוא ייקח את הגרעינים וימצוץ אותם. ברגע שהוא ייקח את הגרעינים וימצוץ אותם, אז בעצם זה נקרא אוכל, כי הוא מוצץ אותם. או הוא יכול לקחת את הגרעינים עם קצת סלט. נדבר על זה בעזרת השם בתוכניות הבאות, מה זה הפתרון הזה של לקחת את הפסולת עם קצת אוכל. אבל לקחת פסולת לבד מתוך אוכל, זה אסור. אדם פתאום רואה במאכל שלו שערה. אסור לא לקחת את השערה מהצלחת, מתוך המאכל. אלא אם כן ייקח אותה עם קצת אוכל. זה מותר. למה? כי הוא הוציא את הפסולת עם קצת אוכל. זה נקרא חלוקת התערובת. זה לא נקרא הוצאת פסולת לבד, אלא הוא כאילו חלק את התערובת לשניים. זה תנאי ראשון. להוציא את האוכל מתוך הפסולת, ולא את הפסולת מתוך האוכל. והדוגמאות האלה יכולים להיות הרבה דוגמאות. אם יש לאדם למשל בוטנים, שקית עם בוטנים, הקליפה של הבוטנים היא מאוד תקיקה וקלילה, אז היא נפרכת. אז פעמים שהקליפה כבר מנותקת מהבוטן, והוא עכשיו רוצה לאכול בוטנים, הוא לא רוצה לאכול קליפות, אז הוא רוצה להוציא את כל הקליפות, לשים בצד ולאכול את הבוטנים. כל זמן שהבוטן מחובר לקליפה, מותר לקלף ולאכול. נדבר על זה בעזרת השם בהמשך, למה זה מותר. אבל ברגע שהקליפה של הבוטן נותקה מהבוטן, והוא עכשיו רוצה לקחת את הקליפות, להוציא אותה ולאכול את הבוטנים, זה אסור. זה נקרא הוצאת פסולת מתוך אוכל, אפילו שבדעתו לאכול לאלתר, זה אסור. אותו דבר אם יש לאדם עצמות בצלחת, או קוצים של דגים בצלחת, בתוך הצלחת. לא מחובר לדג ולעוף. מחובר לדג ולעוף, בעזרת השם, נדבר בתוכניות הבאות, איך מוציאים את העצמות מהעוף, איך מוציאים את הקוצים מהדגים. הוא כבר ניתק את העוף מהעצם. הוא כבר ניתק את הקוץ מהדג, וזה נמצא עכשיו מעורבב בתוך הצלחת. זה מפריע לו. הוא רוצה להוציא את העצם החוצה. הוא רוצה להוציא את הקוצים החוצה. אסור. פסולת בתוך אוכל, אסור. אוכל בתוך פסולת, מותר. זה דבר ראשון. דבר שני, גם אוכל בתוך פסולת שיתירו, זה צריך להיות דווקא ביד ולא בכלי. אם אדם בורר בכלי בשבת, אם זה כלי המיועד לברירה, יש בזה איסור תורה. אם זה כלי שאינו מיועד לברירה, יש בזה איסור דרבנן. למשל, אם אדם לוקח נפה בשבת ומנפה את לא קמח, כי קמח בלאו הכי בשבת הוא מוקצה, הוא מנפה את איזה דברים מסוימים שהוא רוצה שיהיו לו נקיים וטובים, או איזה מסננת בת שהוא רוצה לסנן את הנענה או את השיבה וכדומה, כל הדברים הללו אסורים. זה נקרא כלי המיועד לברירה. או להשתמש למשל במצקת מחוררת. יש פוסקים באמת שמתירים מכל מיני סיבות, אבל באמת שלכתחילה יותר נכון להחמיר כפוסקים האוסרים, כיוון שיש פוסקים שאומרים שזה ממש איסור תורה ומסתבר מאוד כמותם. לקחת מצקת מחוררת ולהרים איתה את הדברים שיש לנו בתוך החמין, בתוך המרק, במטרה שהרוטב יסתנן. הוא רוצה עכשיו רק דברים יבשים, הוא לא רוצה דברים רטובים. זה אסור. למה? זה נקרא כלי המיועד. כלי המיועד לברירה, אסור להשתמש בו בשבת. יש דבר שהוא נקרא כלי שהוא לא מיועד לברירה. גם בזה אסור להשתמש בשבת. אני אתן לכם דוגמה. בן אדם רוצה לקחת לימון, לשחוט אותו על גבי הסלט. אבל הוא לא רוצה שהגרעינים יפלו לסלט. אז מה הוא עושה? הוא לוקח את האצבעות שלו, הוא עושה את האצבעות כעין מרזב, ככה פותח את שתי האצבעות, שוחט את הלימון על היד, עם היד שמאל על יד ימין או הפוך, והוא נותן פתח קטן בין האצבעות, רק המיץ מסתנן בין האצבעות וגרעינים נשארים למעלה. מה הוא עשה פה בעצם? הוא הפך את היד שלו לכלי. מה שמותר לברור ביד, זה לא גזירת הכתוב. ביד מותר, כי זה צורת אכילה. צורת אכילה, תורה התירה, צורת מלאכה, תורה אסרה. פה את היד שלו הוא הפך לכלי, לכן זה אסור. קל וחומר, אלו שמגישים במסעדות, אולמות וכדומה, לימון חצוי לשתיים, עם רשת שהיא צמודה לחצי הלימון, האדם שוחט, המיץ והגרעינים יוצאים, המיץ יורד, הגרעינים נעצרים ברשת. אסור לעשות כזה דבר בשבת, בשום פנים ואופן. למה? מכיוון שכאן הוא בורר בכלי. הרשת המדוברת שיש על הלימון זה כלי. זה לא סתם כלי, זה כלי שמיועד לברירה, ולכן הדבר הזה אסור. זה לגבי הנושא של הברירה ביד ולא בכלי, אוכל מתוך פסולת ולא פסולת מתוך אוכל. תנאי שלישי, אחרי שאמרנו שזה אוכל מתוך פסולת ולא פסולת מתוך אוכל, אחרי שאמרנו שזה ביד ולא בכלי, צריך שזה יהיה גם כן לאלתר. אדם לא יכול לקחת אוכל מתוך פסולת ולאכול את זה עוד שעתיים. אדם בורר דברים בשבת, משתמש לאלתר מותר, משתמש לאחר זמן אסור. נדבר בעזרת השם באריכות שיעורים הבאים, תוכניות הבאות, מה זה גדר של האלתר. דקה, שתי דקות, חצי שעה, 40 דקות, כמה זה נקרא לאלתר. כל פנים, סימנך איל. אוכל
ולא פסולת, יוד, יד ולא כלי, למד, לאלתר ולא לאחר זמן. אבל, א' ב' של בורר, זה צריך שיהיה תערובת. אם זה דברים שהם לא מוגדרים כתערובת, אין בזה איסור. למשל, אם יש לאדם שקית, שקית גדולה, בתוך השקית יש שקיות של פיצוחים, שקית עם גרעינים, שקית עם קשיו, שקית עם שקדים, שקית עם בטנים, שקית עם פיסטוקים, שקיות כמו שקונים בפיצוחים. עכשיו הוא רוצה להוציא שקית אחת כדי להשתמש בה עוד שעתיים. או שהוא רוצה להוציא את השקיות שהוא לא רוצה. ולהשאיר את מה שהוא רוצה. זה נקרא בורר? זה לא נקרא בורר. למה? א' ב' של בורר, שזה ייחשב תערובת. אם יש תערובת, אם יש ערבוב, אז שייך לומר, אתה צריך להוציא את האוכל מהפסולת, ולא את הפסולת מהאוכל, ביד ולא בכלי, לאלתר ולא לאחר זמן. אבל אם אין פה תערובת בכלל, זה לא נחשב כלל ועיקר בורר. מה נקרא תערובת ומה לא נקרא תערובת? תערובת נקרא מה שמוגדר בעיני בני אדם כערבוב. דבר שמוגדר בעיני בני אדם כערבוב, הוא נחשב תערובת. דבר שבעיני בני אדם לא מוגדר כערבוב, מוגדר כשתי קבוצות, לא כקבוצה אחת, זה לא נקרא תערובת. יש לנו שקית עם המון המון שקיות של פיצוחים, זה לא נחשב ערבוב, זה לא נחשב קבוצה אחת. זה קבוצות מחולקות. אם בתוך שקית יש כמה סוגי פיצוחים, זה תערובת. שקית עם כל מיני פיצוחים מעורבבים, זה תערובת. אתה רוצה להוציא דברים מסוימים, אז צריך להקפיד להוציא את מה שאתה רוצה, ולא להוציא את מה שאתה לא רוצה, וגם להקפיד לאכול לאלתר ולא לאחר זמן. אתה מוציא את זה, תאכל את זה מיד. תוך חצי שעה, תוך שעה, נדבר על זה בעזרת השם בהרחבה בתוכניות הבאות. זה כי יש פה ערבוב של דברים. בגלל שיש ערבוב של דברים, לכן הדבר הזה מצריך את תנאי וכללי בורר. אבל אם אין תערובת של דברים, אין לנו שום נפקותא בעניין, לא צריך להקפיד כלל ועיקר. אותו דבר אם יש לאדם למשל קופסה, ארגז. יש שם כל מיני משקאות מעורבבים, כל מיני טעמים. זה נקרא תערובת, זה נקרא קבוצה אחת שהדברים מעורבבים. אז מותר לו להוציא את הבקבוק שהוא רוצה כדי לשתות לאלתר. אבל אסור לו להוציא את הבקבוקים שהוא לא רוצה משם. או לחילופין. יש בשבתות חתן, בר מצווה, חתונה, בבית הכנסת מסתובבים עם מגע של סוכריות. אז אוהבים לערבב כל מיני סוגים וכל מיני טעמים של סוכריות. מגישים לפני אנשים, בן אדם בא ולוקח סוכריה, הוא לא יכול לקחת כל הסוכריות, לקח סוכריה אחת, שתי סוכריות. מה? הוא אוהב דווקא את האדום, הוא אוהב דווקא את הירוק, הוא אוהב דווקא את הכתום, הוא אוהב דווקא את הצהוב. טוב, לקחת. לקחת כתום מכל הצבעים, לקחת כחול מכל הצבעים, זה תערובת, זה קבוצה אחת, זה ערבוב. לקחת אוכל מתוך פסולת, מצוין, אבל אתה תאכל את זה לאלתר? אלא אתה עכשיו נמצא בקריאת התורה. עד שתגיע לבית, ועד שתעשה קידוש, ועד שתגמור את הסעודה, אתה תאכל את זה בסוף הסעודה, כבר יעבור יותר משעה. אז נמצא אם כן, שאתה בררת אוכל מתוך פסולת, ולא אכלת לאלתר. אוכל מתוך פסולת לא צריך להיות דווקא כשמדובר באוכל ופסולת ממש. גם שני סוגי מאכלים, שאחד הוא אוהב, ואת השני הוא לא אוהב, גם זה מוגדר כאוכל ופסולת. ככה כותב השולחן ערוך בסימן שי"ט סעיף ג'. אם אתה לקחת את הכתום, את הסוכריה הכתומה ולא את הסוכריה האדומה, כי אתה לא רוצה את האדומה, אתה רוצה את הכתומה. אז הכתומה כלפי האדומה היא אוכל. שהאדומה כלפי הכתומה היא פסולת, כי אתה רוצה את הכתומה ולא את האדומה. אז במילא אם כן, נחשב שיוצא את האוכל מתוך פסולת, לא לאכול לאלתר. לכן מה שצריך לעשות, הכי טוב שאלו שמביאים סוכריות לבית הכנסת יביאו סוג אחד. אבל אם כבר מביאים כמה סוגים, שאדם לא ייקח דבר מסוים, אלא ייקח מכל הבא ליד. אתה רוצה דווקא את הכתומה, דווקא את האדומה, את הכחולה, אל תיקח במיון. קח מכל, לא יסתכל, שים את היד ויקח. מה שבא בא. כזה מצב, מכיוון שהוא לא לוקח בצורה של מיון, הוא לא לוקח בצורה של מחפש דבר מתוך דבר, מחפש את הכחול מהאדום, את הכתום מהירוק, אלא לוקח כל מה שבא ליד, מה שבא ליד הוא לוקח, זה לא נקרא גדר של בורר. בורר זה רק נקרא עם אדם ממיין ומתכוון למיון. אם הוא לא מתכוון למיין, זה לא נקרא בורר. דיברנו היום על היסודות ההתחלתיים של דיני בורר. בעזרת השם, בתוכנית הבאה נמשיך את היסודות עם עוד כל מיני דוגמאות וכללים מעשיים, ובעזרת השם, השם יזכה אותנו שנזכה להקפיד בשמירת השבת קלה כבחמורה, ונזכה להיוושע במהרה. היו שלום, שבת שלום.